אני אציג בפניכם את המהות של התרפיה הזאת ולמה היא באמת יכולה להשפיע על אנשים עד הרבדים העמוקים ביותר. רבדים, מה זה? לא, מה זה רבדים? רבדים, רובד, שכבה. בסדר? כשהן לא מבינות, תגידי צ'יק צ'ק את זה. אני לא יודעת איך אומרים. שכבה, כלתרפיה פויה, ז'ודר הם טולוס, גרמלס, אז יש לנו ככה. יש לנו בן אדם, אוקיי? יש לנו בן אדם. עכשיו אנחנו שואלים שאלה. ממה הבן אדם בנוי? מה יש בתוכו? יש בתוך בן אדם שכבות. שכבות, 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 שכבות. זה לא רק בבן אדם, זה גם בכל מה שסובב אותנו. כן? השכבה הכי, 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 הכי נמוכה, או נקרא לזה החלקיק, הכי, הכי, הכי קטן, שבני האדם יודעים לדבר עליו, קוראים לו אטום. בסדר? האטום הזה, אנחנו נראה, הוא בנוי כמו הבן אדם. יש לו בפנים גרעין. פרוטון, נוטרון. כן? ויש לו מסביבו אלקטרון. ככה יש שבע שכבות, וכאן יש אלקטרון, ובתוך האלקטרון יש פוטון. יודעים מה זה פוטון? לוס. למדתי, לוס. מה זה הלוס הזה? מה יש בתוך הדבר הזה? בעצם, אם אני רוצה להשפיע על אטום, אז אני יכול להפעיל עליו כמה כוחות. אתם יודעים את זה? אתם למדתם קצת כימיה? לא? קצת כימיה, לא הרבה. אני יכול להשפיע על האטום עם כל מיני כוחות, עם כל מיני עוצמות, נכון? והעוצמה הכי הכי פשוטה להשפיע על האטום היא מאוד מאוד קלה, קוראים לה אור. לוס. ככה לוס? לוס. בסדר? מה עושה זה? כשהוא מתקרב לאטום, הוא בעצם גורם לאלקטרון הזה או להוסיף כוח, ואז האטום הזה קופץ לכאן, או שהאטום מתפרק מהכוח שלו ואז הוא נעלם מכאן, לפעמים הוא יורד לכאן. זה מה שקורה בגדול. תראה, אחר כך תיכנסו ליוטיוב, תכתבו אטומים, יש מלא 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 בספרדית ואפילו פורטוגזית, יש מלא מידע, אין שום בעיה, אני רק מסביר לכם את העיקרון. עכשיו, האטום הזה, יש טבלה, קוראים לה מנדלייב, זה בכל העולם אותו דבר. יש טבלה שלי, מנדלייב, שאני עשיתי, שהיא על פי האותיות, על פי האלף-בית, והיא שונה קצת, אבל זה אותם 118 יסודות, רק אנחנו מחברים אותם בצורה קצת אחרת, זה משהו מאוזן כזה. אם את יכולה להביא בחדר של הלקט, יש טבלה, שהטבלה הזאת מדברת בעצם על כמה אלקטרונים יש בשכבה החיצונית. אתם רואים? 1, 2, 3, 4, 5, עד 18. למה? השכבה החיצונית של האלקטרונים זה 18. אז הכי הרבה יכול להיות 18. זאת הטבלה שלנו, שהיא טבלה על פי סוד של אותיות י' ו' ו', ששמנו בפנים את הגימטריות, לא משנה, כזה
ובסוף קיבלנו את הדבר הזה. שהדבר הזה מראה שבעצם כל העולם נמצא באיזון מוחלט. זה על פי אותיות של תורה. וזה גם מראה שבעצם כל העולם נברא עם יוד, עם אטום. אז יש ספר עתיק, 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 עתיק של האדם אברהם אבינו. ובספר של אברהם אבינו כתוב שם בהתחלה את האטומים. אטומים ככה, חשמל, אטומים, תיאור מדויק מאוד, אני גם מלמד מזה. ושם אנחנו מסבירים בדיוק מה זה אטום. ובעצם כל אחד מאיתנו, וכל מה שאתם רואים, זה אטום ליד אטום ליד אטום ליד אטום. זה מובן, נכון? אז אם הכל זה אטומים, ואור משפיע על אטומים, וכשאני מזיז אלקטרון ממקום למקום, אז מה שקורה זה שבעצם אני מקבל חומר אחר, קוראים זה אלכימיה, איך אומרים? אלכימיה. אלכימיה, מה זה אלכימיה? אלכימיה זה להזיז אלקטרונים ממקום למקום. בסדר? עד עכשיו? עכשיו אני או אתם מדברים עם מישהו, אומרים למישהו הזה נגיד שלום, אבל יפה, ואז הפנים שלו כמו שאת עכשיו. עכשיו אני אראה את הצבע של הפנים שלך השתנה, מה קרה? מה קרה אבל? מה החומר? הלא הצבע השתנה. מה זה צבע בהרמונים? מלנין. נכון, מלנין? כן. איפה המלנין נוצר? מי הבית חרושת? מי המפעל של המלנין? זה מלנין? מלנין זה הורמון. מלנינה. מלנינה. מלנינה, עכשיו מלנינה הזה, מה קרה לו? איך הוא בא פתאום? בלי שמש. לא. מי המפעל? איך קוראים למפעל? זה אטום. בא מאטום, נכון? מי המפעל? מי בית חרושת? הפי גדול. היפופיזה. היפופיזה, אתם יודעים איפה היפופיזה? כן. איפה? פה? לא. זה... מה זה? היפופיזה, נכון, נכון, נכון. זה פה? לא. למעלה. למעלה? בתוך המוח. בתוך המוח. פה? כאן, באמצע. יש אשכול קטן, שזה נראה כמו טיינים. אתם יודעים מה זה טיינים? פיגס. פיגס, כמו פיגס זה נראה, קטן. והוא בגודל, הגודל שלו חומוס. כזה חומוס קטן. החומוס הזה בעל הבית של איזה 12 הורמונים הכי חשובים בגוף שלנו. למה? כי זה הורמונים של קשר בין איש לאישה. אנחנו גם הרבה ניגע בקשר הזה, כי אתם תראו שהקשר בין איש לאישה הוא יוצר תנועה מאוד חזקה של אור ושינוי של התנהגות, שינוי של מבנה פיזי. אז בעצם אם נסתכל על ההיפופיזה ונסתכל על המוח ועל האטום, סליחה, אנחנו נראה שקורים דברים דומים. הגרעין הזה, הפרוטון הוא נמצא באיזון עם האלקטרון. אם יש 8 אלקטרונים, יש 8 פרוטונים. 12, 12. הוא כל הזמן מאזן. בסדר? ההיפופיזה כל הזמן מאזנת הורמונים. יש שעון של הורמונים סביב ההיפופיזה. אם צריך להיות אותו עליי, נעשה את הצילום. אולי יש שם אצלי בחדר את ה... את איך קוראים זה? את הספר של גוף האדם, הוא נמצא בארון. אז זה היה איפה? שסידרת היום עם ה... לגרום. תביא לי אותו. עכשיו ההיפופיזה הזאת היא... תגיד לי... כן? אז יוצא שכשם שעל ידי אור אני משפיע על אלקטרונים,
על ידי אור, באלף, אני משפיע על ההיפופיזה. עוד סיבה שזה עובד ככה, הארי הקדוש כותב, ויש הוכחה לזה, שאנחנו, יש לנו מכאן למעלה צינור. הצינור הזה, צינור, ספירלה, הצינור הזה זה צינור של אנרגיה שאפשר להרגיש אותו. אעשה לכם דוגמה. להרגיש, אם אני עושה חושך, אם אני עושה צל. כן, מתי אני עושה ככה? עכשיו. יופי. סתכלי, איפה אני? תרים לי את הראש. אני נמצא מעל המספירה הימנית שלך. אבל אני ראיתי את זה מול העיניים. נכון. והיה לי הרגשה מאוד חזקה. זה עוד דבר, זה את לומד על הרגשה. אבל הבנתם מה קרה? בעצם, יש פה צינור של אנרגיה, עובדה שאני מחבא אותו, אז היא מרגישה, איפה את מרגישה פה חושך, לא מרגישים פה חושך, מבינים? זה הוכחה שיש את הצינור הזה למעלה. יש כאן צינור. בשנה הבאה, גם מישלי רוצה. יאללה, מישלי. נו, סגור עיניים. מה את מפחד? הלו, פתוח עיניים. זה לא פחד, זה בית ספר. הרבה זמן לא יראו בית ספר. לא, נשמה. היא ככה, היא מתרגשת. מה, מתרגשת? טוב, לא. עכשיו, נכון? נקריא עוד פעם. ראיתם? זה ככה, אין מה לעשות. אני יכול להוכיח לכם את זה בהרבה... אנחנו כשנלמד... איסקולו. איסקולו. יום סקולו. יראת החושך. כן, רואים חושך. אחר כך תשחקו בזה, זה משחק. זה לא... אבל זה מציאות, ככה זה. למה זה ככה? כי בעצם הבן אדם יש לו צינור של אור שמגיע מלמעלה. מציאות, אין מה לעשות. המציאות הזאת היא מאפשרת לנו על ידי אור לחבר את האדם למה? להיפופיזה. מה התפקיד של הורמונים בגוף? למה יש הורמונים בשבילה? איזון, האיזון של הגוף. של מה? שאני הולך ככה? זה עושה ככה? איזון של השמח ועצוב. זה... התפקיד של הורמונים זה רגשות. ואנחנו רגשות, טמפרמנט, סנטימנטל. והרגשות זה המידע שעובר בינינו, בלי לדבר. יש מידע שעובר ברגשות, בהורמונים, זה הכי חזק. יש מידע שעובר בפה, יש מידע שעובר בגוף, נכון? יש כל מיני שפות. כשאני נמצא פה, אני לא מדבר עכשיו רק בפה. גם העיניים, גם הגוף, גם ההורמונים, נכון? אז ההורמונים האלה בעצם זה מידע. זה העברת מידע. אם אני יכול להשפיע על המידע, אז אני יכול להשפיע על הבן אדם עצמו. Human being, how do you say? לפרסונה. על הפרסונליטה, כן? הבן אדם הזה עכשיו, שהוא חולה, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו שאלה, מה לא בסדר? מה חולה? הנה הגוף פה, האטומים פה, מה לא פה? זאת השאלה. מה קורה, מה גורם, שבן אדם, נגיד שהוא חולה, מה? מה? מה קרה לו? חוסר איזון. במה? ברגשות. במצב רגשי. נכון, ומה עוד? יש לו, כמו שאת אמרת, החוסר איזון
זה אומר שהגלגלי שיניים של השעון הגדול שקוראים לו בן אדם, אטום לאטום לאטום לאטום, שם יש בלגן. אנחנו קוראים לזה אי סדר, אין סדר. תגידי לה אין סדר. No hay orden. Los átomos no hay orden. זאת הסיבה שאנחנו חולים. זאת גם הסיבה שההורמונים שלנו יוצאים כמו שהם יוצאים החוצה. ואם בגלל אקסידנט בחיים, אם בגלל איזה אקסידנט נתקע לי הורמון, או אני כבר לא יכול להוציא אותו כי אני בלחץ, אז עכשיו הבן אדם לא יכול להביע את משהו. אז אני משפיע על ההיפופיזה. איפה הדף הזה גיל? לא, צריך לצלם, איפה? אני לא יכול להתפרסם, אם זה בלוקיו או סטרס או פולקטראומה. Las hormonas se bloquean, no puede expresar. Le ve la encaja de pamba, la juntera. Y los problemas físicos también. Sí. Está tu hipofisa. Não, é a hipofisa que ele falou, que é o cano aqui que tem. Não, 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 é o cânion de luz. Confito junto. Não, a hipofisa. A hipofisa, sim, arriba da hipofisa. A hipofisa, sim, um cânion. Aniarei, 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 aniarei. Esse aqui tem os hormônios, que bom. Bacacha. Hipofisa. Corrime esse bivrit. Hipofisa. Corrime esse bivrit. Balutat e torret amuach. זה בפנים, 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 באמצע. וזה אחראי על עצמות, אור בעין. לפה. כליה. כליה. קידני. רניון. אחראי על אוקסיטוצין. מה זה אוקסיטוצין? הורמוניה. זה לא רק הורמון של לידה. לא, שמח. עונג. שמח. גם. זה הכי שמח. בין הדברים. אין יותר שמח ממנו. יש אנדרופין, דופמין, אוקסיטוצין. הוא הכי גרוע. יש לנו רחם, שחלות, אשכים, חזה, אדרנלין, חצי פה מהכיתה. אדרנלין בפול גז. מי זה? תירואיד. תירואיד. בלוטת התריס. תירואיד. נכון. הרבה נשים יש להם בעיה בבלוטת התריס. בנים. היפו. היפר. אצל בנים כמעט ואין את זה. למה? כי בנים אין להם לידה. ובשעת הלידה, אם אישה לא צועקת ומוציאה את כל הנרבים, אז הנרבים נתפסים פה. ואור, הצבע של האור שלנו. בסדר? אז כל ההורמונים האלה, הם אלה שמפעילים את מה? את החיבור בין איש לאישה, שזה הכוח הבסיסי של החיים. הורמון האהבה. אוקס, הורמון האהבה. הורמון האהבה. כן. אוקסיטוצין. הורמון האהבה. עכשיו הוא, המוח הזה פה מתנהג בדיוק כמו שמתנהג האטום. כשהוא מקבל אור ואהבה, הוא עושה סדר בהורמונים והוא מתנהג בצורה מסוימת. אם הוא לא מקבל אור ואהבה, הוא עושה סדר אחר בהורמונים ואז הוא נהיה כזה. הוא לא אוהב, הוא לא נחמד, הוא לא שמח. הוא לא מחבק. למה? למה הוא ככה? מה קרה? מה, מי אתה רב? אתה באת הביתה? לא באת לשדה קרב? מה קרה פה? האור, מאור פנים. אני אומר לתלמידים, תעשו שלט, כאן גן עדן. תכתבו בבית, כאן גן עדן. רוצים לריב? החוצה. נכון, יש מקום לכל דבר. איפה מתקלחים? איפה עושים דוש? בשירותים. במבצע.
בדוש, נכון? למה לא עושים דוש במטבח? גם במטבח יש מים. תעשה דוש במטבח, מה יש? לא נקי. לא נקי רק. זה לא פרטי, זה לא פרטי. זה תנוע. כן, כן, זה אפשר. רגע, אבל יש מאחורה דברי תורה שידעו ש... כן, הייתי קודם לו, כי התרסה היא פעלה לתורה, יש פה מאחורה, זה קטע מזוהר שמסביר בדיוק את ההורמונים, את הכל. אז למה אנחנו לא מתקלחים במטבח? סוף היום, אישה, אתם יודעים, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל אני שהייתי קטן, היינו בצרפת, ובצרפת שאני הייתי קטן, היו מתקלחים בגיגית. בסן. אתם זוכרים את זה? מישהו פה התקלח בגיגית? היה שמים במטבח, לא היה אמבטה. שמים במטבח גיגית, אתה נכנס בפנים, יש מים, שופכים עליך קצת מים חמים, קצת סבון, זהו. למה עכשיו לא מתקלחים ככה? מה יש? זה לא מתאים, נכון? זה לא המקום. אז אותו דבר שאנחנו מדברים על אנרגיות, כשאנחנו מדברים על מקום להיות, אנחנו צריכים שזה יתאים. כן? ואם זה לא מתאים, מה קורה? אז מתביישים, ולא נוח, ונראה לא טוב, ולא רוצים, ילדים מתעצבנים, לא רוצים. מה קרה? האטום השתנה, ההיפופיזה השתנה. אז אם אני בא עם אור ואהבה, אז ברוך השם, אני יכול להשפיע. עוד דבר אחד שאתם כולכם מכירים. סליחה שאני יודע לצייר כל כך יפה. אבל יש לנו צמחים. נכון? והצמחים, למה הם ירוקים? כלורופיל. מה זה כלורופיל? פוטוסינתזה. נכון. אז הצמחים, גם הוא צריך אור. וגם הוא צריך אור. נכון? אם יש אור, הצמח חי. אם אין אור, הצמח מת. ממה חיה האדם? אדם חייב, לאכול חייב? כן, כן. לא. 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 אדם יכול לא לאכול כל החיים. חמצן. לא צריך. חמצן. הדבר היחידי, מים, יכול? חמצן. בלי מים אפשר? לא. כן. אנשים, אתם יודעים, בדרום אמריקה, יש לפעמים שנופל מכרה, איך אומרים מכרה? כמו שאני עושה כרגע, אבא חולה להתיע אלא כי לכן תסתן בפורסה. פורסה. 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 בפורסה, אנשים לפעמים היו שם למטה חודשיים, שלוש. מינס. מינס, כן, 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 כן. במינס, בחודשיים, שלוש, אנשים מחכים שם עד שיבואו ואיך הם חיים. תלוי מה... לא אוכל ולא מים. מה יש להם? תקווה. חמצה. את צודקת. עובדה שחלק מתים וחלק חיים. מי שיש לו סיבה לחזור הביתה, הוא יחיה. מי שאין לו סיבה לחזור הביתה, הוא ימות. אז אנחנו כולנו צריכים אוקסיג'ן. וגם צמחים. צריכים אוקסיג'ן והם גם פולטים CO2 והבן אדם פולט CO2. אור מחיה צמח, אור מחיה בן אדם ואור מחיה אטום. נכון? אז אם אני מגלה מה זה האור שהבן אדם יכול לייצר, אז בעצם אני נהיה מנורה. הטרפיסט, הוא צריך להפוך להיות מנורה, תסתכלו. זה מנורה
המנורה המסודרת. כן? זה מנורה, הנה עוד אחת שלנו. עוד מנורה. זה מנורות. נרות שבת, ככה. למה? כי אם אני נכנס לתוך חדר, סיפור. אנחנו הולכים לטייל. איזה כיף, הולכים עם הרב, תהיו, נכון כיף? מתפללים, אוכלים, הכל. ואז אנחנו אומרים, טוב, נכנסים לארמון. כיף ארמון? פלאסיו. זה כיף? מה יש לבנים? כן. ירומי, זל, שיש. הלו? ונכנסים, אנחנו רעבים, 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 הלכנו ברגל, ואנחנו צמאים, מתים לשתות. נכנסים לחדר אחד, סוגרים את הדלת הרמטי, סוגרים את האור, ועכשיו נכנסים לחדר אוכל. אין אור בכלל. לא קצת אור שאתה עושה ככה ואתה רואה. אין אור. מישהו יכול לאכול? לא, אני לא יכול לדעת. כן, איך חוזים עם האנשים שלא יכולים לדעת? עיוורים, הם נקראים בתורה עיוור משול למת. יש ריח. יש ריח, אני אמרתי, כן. איך הם ילכו לאכול, איך? לפי הריח שבניה. את יודעת, במצרים היה חושך שכתוב שלא יוכלו לזוז. למה לא יוכלו לזוז? כי לא היה אור. אם אין אור, אין חיים, אין תנועה. אני מכניס אותך לחדר אוכל, אין טיפה אור. לא חצי, כלום, נאדה. הייתי בחולון, היית שמה? כן, הייתי, כן. אבל שם יש כן קצת. נכון, זוהרים, דברים, זה אור. מישהו שלא יכול לראות, איך הם... זה מקודם שאלו, הוא מת. על פי התורה עיוור משהו לא, כמת. לא, אנשים שאין... הם ככה... סי, אבל הם לא מת, הם... לא, הם לא נהנים מהעולם הזה. לתורה לא קונסידרה כמו מוארדה. אה, כן? כי לא דיפרו אותם במונו. לא נהנים. אנחנו צריכים 5 חושים בשביל ליהנות. חסר חוש, אותו דבר? כן, חסר חוש, לא חשוב איזה, לא חיים. בגלל זה הדור שלנו, כל היום מול המחשב, זה שתי חושים. שומע ורואה. לא טועם, לא מריח ולא ממשש. אז לכן, הפרספציון שלהם, הפרספציון, de l'éducation de la révolution. הפרספציון שלהם שגוי. יש טעות. מה זה שגוי? טעות. No tiene una buena percepción de la vida. Errores que fica mucho en computador porque no usa todo. למה? מה טעות? Pero tienen los sentidos super desarrollados. Yo me he hecho las cajas. No. Los ciegos. No. Yo estoy hablando de los ciegos. Stein. La tzodeket. Sí, dice que sí, los ciegos sí. תקשיבי, שתיים חזקים מאוד, לראות ולשמוע. No, él dice que está frente a la computadora. Solamente הטעם הולך ויורד. לכן נותנים הרבה מונסודיום. מה מונסודיום עושה? מעלה את הטעם מאוד חזק. מה אני צריך מונסודיום? פעם, היא לא בשביל מונסודיום, תשאלו אותה. רקל. רקל. Dice que vos no cocinabas con monsodium. לא, מה פתאום? מה פתאום? היא יודעת לרשל כמו אמא שלי. אבל הצעירים לא יודעים מה הם עושים, אבקת מרק. כל דבר, אבקה. מה יש באבקה? מונסודיום. למה? אה, כי זה כמו מלח. אבל זה מלח מסוכן. כן, מלח מסוכן. הוא דופק את המוח. כן. מונסודיום הרבה מסוכן. של ילדים מאוד שמנים שהם עומדים מול התלמידים וכי הם לא מקשיבים לגוף שהם רעבים או לא, רק... נכון, פיצה, קוקה קולה, כל הדברים האלה זה לא דבר טבעי. זה לא נטורל. נו נטורל, נו. בסדר, ואנחנו רוצים להביא את האנשים האלה בחזרה לתוך סדר. כל האוכל אסיאתי, גם כי יש להם הרבה תבלינים. את יודעת למה? כי באסיה אסור רגשות. אסור. אסור. לכן היפנים, הסינים, התיאטרון שלהם מלא צבע.
מלא, וצעקות, מה קרה? למה צעק? כי אין להם רגשות. זה עמים של עבדים. אסור להם להתרגש מכלום. לכן הם כך. אז יש לנו לוס של צמחים, זה אנחנו מבינים. יש לנו לוס באטום, זה אנחנו מבינים. והלוס של האדם עוד לא מבינים, אבל יבינו. אתם תבינו, העולם מתחיל לאט לאט לחשוב, אולי כן, אולי לא, מה זה. למרות שיש רפואה שנקרא יובי, מכירים יובי? אמבטיה, שוכבים בכזה מיטה ומשתספים, נהיה צבע. קוראים זה אמבטיה של יובי. לא שמעתם? אולטרוויולטה. אולטרוויולטה. האולטרוויולטה עושה יפה, כן, אישה? כל אחד והטעם שלו, אנחנו לא בעד מדי שחור, אבל זה מה שיש, אולטרוויולטה. כן? האולטרוויולטה הזה, זה גם רפואה, נגד דיכאון. כן? למה? סי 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 סי. סי נו אי שול. אם אין חסר שמש. אם אין אור לא, כשחסר שמש, אז אין ויטמין D. כן. כשאין ויטמין D, אין פלורסנט. זרחן. נטורל ויטמין D. לא, זה פלורסנטה, כמו שזה לא אדולסנט, זרחן. אבל ויטמין D, פלורסנטה מקוורפו. והזרחן הזה מזיז את מערכת העצבים. פלורסנטה אקטיבה לוס נרביוס. פלורסנטה, פלואור. אקטיבה, למה? מערכת העצבים. זאת אומרת שאם יש לי פלואור, אז אני מבין מה קורה מסביבי. אם אין לי פלואור, אני לא מבין מה קורה סביבי. ואיך זה בישראל יש הרבה שמש ויש הרבה אנשים שאין להם ויטמין D? בישראל, אני אסביר לכם משהו על ויטמין D, סוגריים, פותחים סוגריים. Depende de la piel de la persona, porque hay personas como yo que no puedo estar al sol con el sol de Israel. אבל אנשים כאלה, יש בעיה גדולה כי יש להם אוסטיאופורוסיס. בגלל שהם לא הרבה על... Depende, de que yo no puedo estar al sol porque me derrito. ¿Está claro? Yes, balutata tris. לא balutata, היפופיזה. היפופיזה זה הורמון שצובע את האור. מלנינה? כן, מלנינה. מלנינה זה לא צריך שמש בשביל זה. מה צריך בשביל זה? נכון, הפיגמנט, למה הוא בא? למה בא הפיגמנט? שמחה, אהבה, אור. אז אתה יכול להיות עם פיגמנט לבן ולקבל מספיק אהבה ואור בשביל שיהיה לך חיים טובים. אתה לא חייב ללכת להישרף בשמש. מה לעשות? צריך למצוא לך אהבה. מה זה אהבה? לפני שאנחנו נדבר על אהבה, אנחנו נדבר על הויטמין D. ויטמין D נעשה סוגריים, וויטמין D זה ויטמין ששווה לרגשות. רגשות. מה זה רגשות? סנטימנטוס. כשאני צורך, אתם יודעים מה זה צורך? אני משתמש. סי. במה? ברגשות. אז הויטמין D שלי, אני אוכל אותו. ולכן אנשים שיש להם הרבה צריכה של רגשות צורכים הרבה ויטמין D וזה נעלם, זה נסתר, זה לא משהו שרואים. עכשיו הרבנית קץ שאלה למה בישראל יש כל כך הרבה שמש וכולם צריכים ויטמין D?
תקשיבו, בישראל כל הזמן מספרים לכם שיש מלחמה. כל הזמן התקשורת מספרת על מלחמה ועל מחבלים ועל מתים ועל רצח, כל הזמן. לחץ. אז הבן אדם דרוך. גם באמריקה יש לחץ, אבל בישראל בן אדם דרוך. וכשאתה דרוך, אתה צורך הרבה רגשות, ויטמין D, לכן צריך את זה. ואם בן אדם לא נכנס לתוך הלחץ הזה, אז הוא לא צריך ויטמין D. Si uno todo el tiempo está tenso, gasta toda su vitamina D, y por eso en Israel hay mucho sol, pero a la gente le falta vitamina D. Entonces, porque todo el tiempo en la te dicen todo el tiempo que se muere. Entonces, si uno no se estresa, no le falta vitamina D. La televisión de Nora. Azul, te lo robo que te mamá. זה לא בגלל שדתי, לא מדבר מדתי, בן אדם, human being. למה אתה כל הזמן יורים בך? טו, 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 יש שם יורה יונים קוראים לזה, הוא יורה עליך אור, כל הזמן אור, והסך הכל אור, טנשן. בשביל מה? מה אתה צריך את זה? אבל אנשים מכורים לזה, למה? מה הבעיה הבאה? מה קרה עכשיו? בישראל תדעו לכם, כל שעה טוט, טוט, מכירים רדיו? הרי החדשות. מה קרה מלחמה? למה? הרי החדשות. מה קרה? באירופה, מתי הם אומרים חדשות? פעמיים ביום, בבוקר, בערב, מה? כל שעה, כולם, חייבים להיות בשקט. באוטובוס הוא מגביר את זה, כולם חייבים לשמוע חדשות, תדעו לכם. ויורדת את הוויטמין D. כן, כל שעה כמעט הם אומרים אותו דבר. כן. אבל שמה אתה אומר את זה עוד פעם? להיות בטוח שהעם בלחץ. זה לא מצחיק. אולי במוסיקה? אולי במוסיקה? מה המוסיקה? לשמוע מוסיקה. לשמוע מוסיקה. זה טוב, אבל למה גם לשמוע רדיו? לא רדיו רגיל. לא, מוסיקה. כן, מוזיקה, שירים, אבל רדיו של טוט, הרי החדשות, מפי גבריאל גבריאל. וגם אם אומרים משהו טוב, חברת גוגל החליטה להשקיע בישראל בשנה הבאה 7 מיליארד דולר, עדיין אתה בפחד, כי יש אינטונציה. מה זה אינטונציה? אינטונציון. אינטונציון מה זה? תד. יורד את הוויטמין D. יורד ויטמין D. בסדר? אז אנחנו רואים בצורה ישרה שהלוס משפיע על האטום, הלוס משפיע על האדם, הלוס משפיע על הצמחים. לכן האור, הלוס, זה הדבר היסודי ביותר שמקיים את כל מה שמסביבנו. אני אגיד לכם דבר מעניין מאוד. אם יש לכם תמונה על הקיר, ואחרי 15 שנה אתם עוברים דירה, מוציאים את התמונה מהקיר, הצבע פה והצבע פה אותו דבר? לא. לא אותו דבר. מה קרה? הוא הקיר השתנה מהאור, הקיר משתנה. אז תתארו לכם אנחנו כמה משתנים. אבל זה מהשמש? מהאור, מקרני האור. למה? פה יש ריאקציה, פה אין ריאקציה. אתם יודעים מה זה פוטו לד? פוטו. מכירים? כן. יש בגינה, אתה שם פוטו, כל היום שמש, בלילה יש אור. זה יפה, נכון? אנחנו כמו פוטו. ואיך עובד פוטו? הפוטו עובד שלוש שכבות של חומר.
זה פוטו. כן? האור, האור הלוס שנוגע פה, כן? שהוא נוגע פה, הוא עושה ריאקציה. אתם יודעים מה זה ריאקציה, כן? הריאקציה היא שהאלקטרונים פה, האלקטרונים זזים. וכשהאלקטרונים זזים, יש חיים. כן? אם אין אור, אני סוגר את זה, האלקטרונים לא זזים, עומדים. כל אחד זז במעגל שלו. אבל כשאני עושה אור, הם כולם זזים ביחד. למה? כי פה יש חמש אלקטרונים, חמישה, פה יש ארבעה ופה יש שלושה. וכיוון שזה מתכת, איך הם, מה הם רוצים? מטל, מה הם רוצים? תמיד להיות באיזון. כל העולם רוצה תמיד להיות באיזון. אז אם יש לי חמש, ארבע ושלוש, אז החמש נותן לשלוש. נכון? אז יהיה לי ארבע, ארבע וארבע. אבל כשהוא נותן לו, הוא חסר. אז מה הוא עושה? הוא לוקח ממנו. עכשיו נהיה שהוא שלוש, הוא חמש, הוא ארבע. וככה זה מסתובב, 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 מסתובב. זה גילה את זה איינשטיין. זה אחד הדברים שאיינשטיין גילה. ולכן אפשר לעשות אנרגיה משמש. אבל בעצם זה קורה בפוטוסינתזה. בעצם זה קורה בהיפופיזה. בעצם זה קורה באטומים. מאז שנהיה משהו פה בעולם הזה. אז אנחנו צריכים לחפש מה הגורם המשפיע הגבוה ביותר על האדם ולהשתמש איתו, נכון? מישהו שהוא עם מחלה חזקה, אתה מקשיב טוב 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 ואומר לו, מה קרה עם בן דוד שלך בגיל שש? בחופש הגדול, בווילה, תבכה, בוכים, נגמר. אין יותר סרטן, הכל בסדר, הולכים הביתה. מה, ככה? זה כל כך קל? אז אני אומר לאנשים, זה לא קל. למצוא את התדר, את הוויברציה, למצוא, זה צריך ללמוד. אבל אם אתה מצאת, טיק, אתה מפעיל את זה, וזהו. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. זה נס או לא? לא. זה לא נס. למה פה איזה פיתה לאומית ממש? אני רק מבקשת שנחזור על המשפט האחרון. הרב דיחו כקוונאונו אפרנדה כמו סבר פורקם פסול האינפרמדל ודסס על הפרסונה כפסול לא סייס אני פונטו פרימו אין אסטל וואל נפס על ג'ורר, זה לסאובה איסה פולה לקאנצר מיידתו אנחנו בצד של האור, יש בצד של החושך. יש בצד של החושך. אנשים שיש להם חושים... איך ידעתם מה לשאול? איך יודעים? כן. אני אגיד לך, מקשיבים. רוב האנשים לא מקשיבים אחד לשני. רק אני אומר מה שאני רוצה, לא שומע כלום. אנחנו נלמד להיות בנקודת אפס, שקט, ועכשיו תקשיב, הכל תקשיב. לא המילים, אלא אינטונציה, איך שזה הולך. לא רק הפה, העיניים מדברות, הידיים מדברות, הגוף מדבר, ההורמונים מדברים. צריך להקשיב. איך מקשיבים? לומדים. אם אתה יודע איך עובד כבד, אז אתה יודע להקשיב. אם אתה יודע איך עובד עצם, אז אתה יודע להקשיב לו.
ולכן אנחנו לומדים כל המחלות נכון אבל המחלות נמצאות בעצם בשרירים באור נכון בדם בביוכימיה במוח שמון המון המון מקומות אנחנו עוברים במשך שנה ראשונה על כל הגוף הפיזי לא הכל אבל הרבה ובשנה השנייה אנחנו הולכים לגוף המטאפיזי כי יש לנו פיזי סנסציון אבל יש את המטאפיזי אולטרה סנסציון יש מה שאני מריח לא דורה אבל יש גם מה שאני חושב אז אני מריח לך לפעמים אני נזכר בתאונת דרכים שהיה אש ואז יש לי ריח שנים איך קוראים לזה? טראומה, פוסט טראומה אוכל של הסבתא גם אוכל של המשפחה היום אין אוכל של המשפחה, היום יש פיצה אין מטבח, אתם ראיתם בבתים החדשים? אין, בשביל מה? הכל נקי אין, בשביל מה האישה צריכה לעשות כלים? אני אומרת שאני צריכה למעשה חד פעמי היום יש חד פעמי פיצה, קולה, מה צריך? עושים סעודה כמו שאנחנו לוקחים ניילון לפח, נגמר כי אנשים, אנחנו נקרא את הסוף אנחנו סוף של תקופה מאוד יפה, 70 שנה אחרי מלחמת העולם השנייה עכשיו זה 70 שנה שאנחנו לקראת הסוף שלהם ויהיה משהו משהו יקרה מאוד חזק והמשהו הזה יגרום שאנחנו נעבור למשהו אחר והם יבואו לאיפה שאנחנו עכשיו ככה אנחנו נגיד פה dice que estamos el fin de una generación que empezó después de la segunda guerra mundial y que pronto va a haber algo muy fuerte que nosotros vamos a pasar a la próxima dimensión y todos nos van a seguir לאחורה אנחנו לא הולכים, תמיד אין אחורה אין אחורה אז לכן אנחנו צריכים לקחת כל בן אדם ולהחליט מה אנחנו צריכים לעשות בשביל שיהיה לו טוב, נכון? כי אנחנו רוצים שיהיה טוב, אנחנו לא רוצים שיהיה רע אנחנו מטפלים, אנחנו לא עושים כל מיני דברים שהם שליליים אם כן, השאלה של מטפל זה מי הוא לא מי חולה אבל לא לומדים מה שקרה, מה שהיה ממה שהיה זה לא חשוב מה שחשוב זה מה יש עכשיו מה המטופל אומר עכשיו למה עכשיו הוא לא מצליח להתחבר מה קרה שהוא משהו עוצר הגלגלים נעצרו ובמקום שהשעון במקום שהשעון שלו עכשיו יהיה נגיד גיל 30, השעון שלו עכשיו גיל 12. מה קרה? מה? בלוקאז', מה? ואז מה? אני עכשיו מקשיב לשעון שנתקע, טק כי גם עכשיו הוא תקוע, נכון? אז עכשיו הוא גם מדבר הוא תקוע עכשיו ומה שהוא תקוע, לפעמים, אתם יודעים, יש מפעלים ענקים, אתם מכירים? ענקים, גלגל ולפעמים המפעל תקוע למה? הגלגל הזה, את הגלגל הזה, את הגלגל הזה, את הגלגל הזה אני אומר לכם מפלצות לא עובד, אין, לא עובד דוחפים, מנוע, בלגן בסוף אתה בא אתה רואה שבין שתי גלגלים יש גרגיר חול אני לא צוחק גרגיר חול אתם ראיתם פעם גרגיר חול? הוא תקוע אין, הוא לא זז הוא לא מצליח לזוז מפעל שלם של 4 קילומטר לא זז בן אדם זה מפעל ענק אנחנו ביליונים, אתם יודעים מה זה ביליונים? 1,000 פעמים מיליארד של תאים אנחנו מפעל ענק בין שתי תאים, בין שתי אטומים
יש חול? סלולס. בין שתי סלולס יש חול, יש קצת יצר הרע, גמרנו. עכשיו כל הבן אדם ככה. טוב, מה קרה? תתיישר. לא יכול. כי פה יש לו יצר הרע, אי אפשר. צריך להוציא את היצר הרע, שילך ישר. וכמעט כולם יש. כמעט. רק בן אדם שכל יום מנקה את עצמו, כל רגע מנקה הכל. אני סולח ומוחל לכל אדם בעולם בכל רגע. למה? כי אני לא רוצה גרגיר חול אחד בתוך המערכת שלי. בשביל שלא יהיה גרגירי חול, צריך לסלוח להכל. כי אם אתה לא סולח, יש לך גרגירי חול, אתה נתקע. הוא לא נתקע, אתה נתקע. אז זה לא חכם להתקע בגלל מישהו. אז רוב האנשים, יש להם גרגירי חול קטנים, והגר... בסדר? אז כל בני האדם יש להם את הגרגיר חול שלהם, ואנחנו צריכים להקשיב מספיק חזק, מספיק בתוך שקט, להוציא את הגרגיר חול. זה העבודה. תרפות טוב, אדם שהוא מטפל טוב, הוא לא צריך לטפל שבן אדם חוזר אליו ועוד פעם חוזר אליו. זה מאסטר סלייב. אתם יודעים מה זה מאסטר סלייב? איך אומרים? אסלאבו אלוטרו. יש אנשים, אתה צריך ללכת אליו לטיפול 100 פעמים. למה 100 פעמים? למה? אם אתה מטפל, תעזוב אותי בשקט. אז הוא אומר, לא. אתה לא מסוגל להבין, או לא מסוגל, אז אני עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. זה סימן שאני עכשיו נהייתי עבד שלך. מקודם הייתי עבד של זה, עכשיו לקחת אותי, נהייתי עבד שלך. והרבה אנשים רוצים את זה. יש? עבדים? רוצים. הם רוצים שהרופא יגיד להם שבוע הבא תבוא עוד פעם. שבוע הבא תבוא עוד פעם. עוד שבועיים תבוא עוד פעם, עוד זה, למה? חוסר החפה. אם נתת, נכון. בישראל, בשנת 2008, תקשיבו טוב, בקופת חולים נתנו 60% פלבבוס, קוראים לזה? פלסבוס. פלסבוס. 60% זה אומר שתי דברים. או שאנשים צריכים כל הזמן תשומת לב, או שהרופאים לא יודעים כלום מהחיים שלהם. זה מה שזה אומר. לא יכול להיות שאתה נותן לבן אדם כל כך הרבה כדורים שקר. נכון? ותלכו לקופת חולים, תראו אותם אנשים כל בוקר, 8 בבוקר, יש להם תור. מה את רוצה, גברת? אוהב לי כאן אתמול בלילה בשעה 9:32, כאב לי בגב. וב-9:35, אני כבר לא זוכר, התיישנתי. טוב גברת, מה את רוצה? אין איזה כדור משהו בשבילי? כן, יש. איזה צבע את אוהבת? לבן, צהוב, ורוד, כחול, ירוק, אני אתן לך. אני מפחדת, ורוד אני מפחדת. זה מזכיר לי את אמא שלי. מה את רוצה? אז עכשיו קופת חולים בארץ נהיה עצבני. מה הוא עושה? בואי. החוצה. נגמר. טוב, רגע. צ'ינצ'ה. אין, אתה לא יכול לדבר איתו. זה רופא? זה מחשב, לא רופא. אז פעם היה קיצוני ככה, עכשיו נהיה קיצוני ככה. אנחנו מקווים שיום אחד יהיה באמצע. אבל עכשיו זה לא באמצע, עכשיו זה הלך לקיצוני שמאלה. ניתוח. איך אתה עושה בדיקות? חוזר. טועים ככה. ברור. איך לא טועים? כשבן אדם רוצה לטפל במישהו, הוא צריך להקשיב. לכן יש רפואה פרטית. ברפואה פרטית אתה משלם 700, 1,000, 1,200, 500, ואתה יכול לשבת, לדבר, להגיד משהו. אבל ברפואה מכנית אתה לא יכול להגיד כלום. אומרים לך, המערכת אמרה. מה זה מערכת אמרה? המחשב.
פלט. תוציא אותו, למה השעון חול היה יותר משלוש דקות, זה מוגזם. פעם, אתם זוכרים מה היה מיטה? זוכרים? והיה רופא מקשיב? כן. איפה ראיתם לאחרונה רופא שמקשיב? רופא של המשפחה, והוא היה... אין! מה קרה? מה קרה לעולם? לא מקשיבים. לא שומעים כלום. לא רוצים לשמוע. ולכן, המטפל אור, לוס, הוא מקשיב, הוא רואה, הוא מריח, הוא אפילו תואם, הוא נוגע. למה? בשביל שהשני אנחנו נקבל חמש חושים את המסאז' מסאז' נודי? מנצחי. מנצחי. טוטל? טוטל. קומפלט. קומפלט. את יכולה להגיד להם ביוטיוב שאנחנו משתדלים לשמח אותם. אז זה הסיפור של רפואת אור. למה הרפואת אור היא רפואה שעובדת? כן, כן, מותר, צריך. מי שנרשם, בסדר? זה נשאיר פה? עם הרב? עם הרב? כן, שיהיה All Rights Reserved. צריך לעשות פה סי, אופרט. עכשיו אני אשב, ואתם תשאלו שאלות. שאלות, יש? מישלי. יש. הנקודה של בן אדם, לפעמים, הטראומה שלו, יש המון. זה לא רק נקודה אחת. יש טראומה אחת יותר חזקה מכולם. יש. וזה אנחנו צריכים לטפל רק הכי גדול? נקודה אחת. יכול להיות שאחר כך הוא יחיה עוד, לא יודע, כמה חודשים, יהיה לו עוד נקודה. אבל החוכמה, החוכמה, זה לדעת לזהות, זה כמו דיקור סיני. אתם יודעים, יש מחט? למה אתה נוגע עם מחט? כי אתה פותח צינור אחד. אם פתחת אותו, את הצינור הזה, את המרידיאן, כל האנרגיה זורמת. כמו שעושים צנתור. כשעושים צנתור, מה פותחים? צינור אחד. פתאום אתה מרגיש טוב. למה? יש חמצן בגוף, עובר. אבל כשיש סתימה, הדם בקושי עובר, אז החמצן לא מגיע לצד השני. שאלה? ויהיה לו את הכלים כדי לטפל, לתקן את הכל מה שצריך. אנחנו בינתיים, ברוך השם, מטפלים באנשים, וכמות האנשים שנהיים בריאים גדולה מאוד. אני לא אגיד אף פעם אחוזים, כי אנחנו לא יודעים את האחוזים, אבל גדולה. אבל יש גם אנשים, חשוב מאוד לדעת, שבמקום להתעסק בטיפול, הם מתעסקים כמה זה עולה, למה, למי הולך הכסף, אתה רוצה שיטפלו בך או שאתה רוצה לעשות, להיות מבקר את המדינה? אם אתה רוצה להיות מבקר את המדינה, תהיה. אצלנו הכסף הולך לעמותה שמחזיקה את המוסדות. אז הוא לא יקבל טיפול בחיים, זה לא משנה אם הוא בא אליי או למוישה או ליצחק, גם שהוא בא לרופא, למה יקר, תעשה לי הנחה, המוח שלו תפוס לא בטוב שלו, בטוב שלו. טעות. לפעמים לא יכולים לשלם, לפעמים זה... מי שלא יכול לשלם, את יודעת מה עושה? מה עושה? משלם. אלה שלא יכולים... אין. הם מסתדרים. אלה שיכולים לשלם, הם אלה שעושים... אתמול העץ למישהי... רגע, הם לא יודעים. לא הבינו? La gente que tiene dinero solo que más hacen cosas para pagar. La gente que no tienen solo que más pagan fácilmente. Eso sí, pero a veces no hay de dónde. No, él dice que la gente se encuentra de dónde. אלה שאין להם, יש להם. אלה שיש להם, אין להם. כן, זה נכון. תגידי לה בספרדית. La gente que no tienen dinero, sí tienen. La gente que no, que sí tienen, no tienen. אני אגיד לכם למה זה. זה מאוד פשוט. מי שיש לו, הוא כל בוקר קם, אי-בנק, הוא רואה את המספר. תוריד לו
גרגיר חול אחד, פופ, במקום אחד נהיה תשע. אוי ובוא. מיליון, הפסדתי מיליון. הפסדת מיליון? יש לך 900,000. לא, אבל היה לי מיליון, עכשיו אין לי מיליון. אתה צודק. אז מה, הוא עני או עשיר? עני. אבל אחד שיש לו 1,000, הוא מוציא 2,000, הוא רואה מינוס 1,000. לפני שמטפלים בן אדם, אנחנו צריכים להיות בטיפול, בסדר, בטיפול טוב. בשביל זה שנתיים לומדים ולא 5 דקות. ובלימודים הזה אנחנו עושים כל הזמן. הנה, היא תגיד לך. המקסימום שאני מלמד זה שהמטפל יהיה טוב, הוא. אחר כך הוא כמו מנורה, לוס. איפה שהוא הולך, הכל טוב. יש לי תלמידה שהמשפחה שלה לא רצו לדבר איתה. למה? היא הייתה היפראקטיבית, ביפולר, בלגן. לומדת. לא קל להחזיק אותה בשיעור, אבל בסדר. היא בת 70. 70. יש לה אנרגיה כמו ילד בן 6. היא הייתה בשואה בעצמה. היא בת 72. בקיצור, עכשיו היא נסעה לצרפת. כולם דיברו איתה. היא חזרה. את הפנה לה על פדיה בלה בקונה. כל המשפחה. כל המשפחה דיברו איתה. חזרה, איך הרב? אמרתי לה, תסתכלי עלייך אחד. אחרי שאת למדת, אני חושב, 30 שנה, אולי יותר, משהו השתנה. מה משתנה? הפרסונליטה. פרסונלידד. אבל כי היא נסעת רק זה? כי היא חזרה לצרפת? לא, איך היא הלכה לראות אותה? ילד בכיתה, כשאתה מטפל בו והוא מרגיש טוב ושמח, מה קורה בכיתה? אתמול הרביצו לו, היום לא מרביצים. אתמול צחקו עליו, היום הוא חבר של כולם. את יודעים איזה שינוי זה? זה שינוי שאי אפשר להסביר כמה חיים נתת לבן אדם הזה. אי אפשר להסביר, מה תסביר? שאתמול צחקו עליו כל היום, זרקו עליו, דחפו עליו שולחנות, ועכשיו הוא חבר, ומה שלומך, ואיך אתה מרגיש? איך אפשר להסביר את זה? הייתה לי ילדה אחת שבאה מ... ככה. היה לה נכנס בפחד, לא יכולה לאכול. היא כבר נהייתה שהברכן, אתם יודעים מה זה ברכן? הברכיים נופלות, היא הולכת, הברכיים נופלות. אמרתי לאמא שלה, תגידי לה, את לא רואה שהילדה שלך לא בסדר? אמרת לי, לא, זה יעבור, זה יעבור. טיפלתי בה, או ראו, רואים, דרך אגב, שמטפלים, רואים שזה ככה. בשנה השנייה אתם תטפלו איתי באנשים, אתם תראו מה אני עושה. טק, יאללה, ככה. עלתה במשקל, הרגישה טוב, חזרה לחיים. זה לא ניסים. זה לא ניסים. זה הרבה הרבה שנים של ידע. הרבה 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 שנים. וחיבור של הרבה ידע. חיבור של חשמל, של ביוכימיה, של אנטומיה, של קבלה. מה בקבלה? לא קבלה עכשיו כולם קוקוריקו. קבלה של חיים, לתת לשני חיים. בשביל זה אנחנו לומדים תורה. צריך לדעת איך. כן, בשביל זה אנחנו פה. בזוהר הקדוש, סוף הזוהר הקדוש כתוב ככה, שהרופא שיודע לטפל בגוף ובנשמה, השם נמצא על הידיים שלו. אמיתי. ולא כתוב שמה הרב, הצדיק, הגאון, הקדוש, המקובל. כתוב הרופא שיודע בגוף ונשמה. לומדים ספרים להנאה ומגיעים בסוף לנקודות, צומת. רואים שפיזיקה קוונטית, ביוכימיה, אנטומיה,
קבלה אומרים אותו דבר. רק אחד מסתכל מכאן, אחד מסתכל מכאן, אחד מסתכל מכאן, ואחד מסתכל מכאן. עכשיו רואים תמונה בתלת ממד. איך אומרים תלת ממד? טרי דימנציוני. שאלה? לי זה מעניין איך הטבלה שאמרת שלפי גמטריה, מה קרה שם? אני, אנחנו נעשה שיעור על זה כי זה הרבה זמן להסביר, אבל בעצם החלפתי מספרים באותיות. וברגע שהחלפתי מספרים באותיות בשיטה מסוימת, לא סתם, קיבלתי מספר בסוף. חיברתי את המספר הזה, קיבלתי מספר קטן. אחד. מ-1 עד 9. המספר הקטן סידר את האטומים כך, כמו שראיתי לכם. זה משהו מופלא. עושים איזה תרופות. כי הגוף של הבן אדם, איזה, מה צריך, איזה מולקולה? של 10. מים זה 10. אוקסיג'ן זה 8. מימן זה 1. ועוד מימן, 10 ביחד. מה זה מימן? מימן, הידרוג'ן. מי יוזד את התקיפות האלה? יש... לא, מרפאת אלו יודעים את ה... אף אחד לא יודע עוד. זה סוד. אני מסתכלתי בספר ולא מבינה כלום. זה קשה. זה לא קשה, זה... זה לוגיקה מסוימת שצריך להבין אותה. היא כתובה בקבלה, אבל היא כתובה שלא נבין. לכן צריך הרבה ידע ביחד, לא רק ידע אחד. הארי הקדוש אומר, שבשביל להבין נפש, אתם יודעים מה זה נפש? ויטל. רק ויטל, לא יהודי, לא נוצרי, לא כלום. ויטל, בשביל להבין נפש, חייבים לדעת פיזיקה וביולוגיה. חייבים. כי אחרת זה לא נפש.